טוב, שלום לכולם, נעים מאוד, קוראים לי מתן טולדנו, אני מדריך בבית ספר שדה אופרה, ובתור מדריך בבית ספר שדה אופרה יוצא לי להתעסק לפעמים עם מקומות שלא תמיד אפשר להגיע אליהם, ולפעמים כשאני מגיע לשם עם קבוצה, אז קורה לי שאני מגיע עם קבוצה ומישהו מהאנשים אומר לי, תשמע, לא הייתי באזור הזה כבר 30 שנה, והארמונות יריחו, בהחלט אחד מהמקומות האלה. אני רק אומר, מי ששמע כבר הרצאה שלי בנושא ארמונות החשמונאים ביריחו, זו הרצאה שונה. אני כן יהיו דברים חופפים, כן יהיו סיפורים חופפים, וכן ההקדמה ליריחו, יריחו היא אותה יריחו, תישאר. אבל כל מי שהיה בהרצאה הקודמת שלי, אני לא זוכר מתי זה היה, לפני חודש חודשיים, ישמח ויראה שזו הרצאה מעט שונה. הדגש כאן בהרצאה כמובן, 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 הוא על הורדוס. ובזמן הקרוב אנחנו נסתכל על הורדוס דרך אתר מאוד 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 מיוחד. אתר שלפי דעתי הוא איזשהו אתר דגל, אם אנחנו רוצים להבין את הורדוס, ואת מלכותו. אז אנחנו נראה לי נצלול ישר לכל העסק. מי שרוצה לשאול עוד שאלות, מוזמן לכתוב בצ'אט. מדי פעם אני אסתכל ואני אענה על השאלות. ובסוף כמובן אני אשאר עוד כמה דקות ותוכלו לשאול איזה שאלות שאתם רוצים. ונתחיל. טוב, קראתי להרצאה הזאת ארמונות יריחו כמראה למלוכת הורדוס, כי אנחנו עוד נראה בהרצאה הזאת, אנחנו נעבור על האתר הזה לאט לאט ונחשוף אותו לאט לאט, ואנחנו נראה, ממש נראה את מלכות הורדוס, ממש את ההחזקה לפעמים הפיזית שלו בשטח בתוך האתר הזה. אני רוצה לפתוח בכל מיני משפטים שנאמרו או שהורדוס אמר עליו, או שנאמרו על הורדוס או שהורדוס אמר על עצמו. לדוגמה, אוגוסטוס קיסר, שהוא היה קיסר רומא ברוב ימיו של הורדוס, אומר את זה, עדיף להיות חזירו של הורדוס מאשר בנו. במסכת בבא בתרא, אני מניח שכבר אולי שמעתם את זה מי שהיה בהרצאות השבוע, אבל הורדוס עבדה דבית חשמונאי אבא. הורדוס עבד של בית חשמונאי. ובמסכת סוכה אנחנו יכולים לראות אמרה שכנראה מתייחסת לבית המקדש, אבל אולי לכל בניין הורדוס. מי שלא ראה בניין הורדוס לא ראה בניין האם מימיו. ומקדמוניות היהודים אני הבאתי איזשהו קטע של הורדוס מדבר על עצמו, ציטוט של יוסף בן מתתיהו שקצת קשה להבין מאיפה הוא הביא את זה באמת, אולי מכתביו של ניקולאוס איש דמשק, יועץ הורדוס, והוא אומר על עצמו ככה, מכיוון שאני מולך היום ברצון אלוהים, משלום רב לנו ואוצרות כסף, והכנסות גדולות, סליחה, והדבר החשוב ביותר, כיוון שהרומאים שולטים בכל, אם ייתכן נאמר כך, הם ידידיי ורוכשים לי חיבה, אנסה לתקן את מה שנפגע מאונס ומשיעבוד בזמן הקודם, ולשלם לאלוהים ביראה שלמה על כל מה שזכיתי בו בימי מלכותי זו. וזה קטע שמבחינתי הוא קצת ציני. כשאנחנו מסתכלים על הורדוס, אנחנו רואים דמות שהיא רבת פנים, במיוחד מי שהיה השבוע, יראה את הורדוס שבונה את בית המקדש מצד אחד, ומצד שני מוציא להורג בלי משפט מורד בגליל. הורדוס שרוצח את בניו, והורדוס שבונה את ארץ ישראל והופך אותה למקום אחר, למקום שהוא השאיר חותם כל כך עמוק. הורדוס שהרג את חלק מנשותיו ואת רוב בניו, ואת הורדוס האוהב. הוא איש ממש ממש קשה, ובגלל הקושי שלו, בגלל זה אנחנו כל כך אוהבים לדבר עליו. אז על מה אנחנו מדברים? אנחנו רואים בתמונה הזו את העיר יריחו. אני אשמח אם מישהו
רגע. אני אשמח אם מישהו יגיד לי אם הוא רואה את, את המצביע שלי, אוקיי? אני עכשיו עם מצביע אדום כזה, מישהו יכול לכתוב לי רגע? אם רואים את זה? טוב, אני... אוקיי, הנה בוא נראה. אחלה, מעולה, איזה יופי. תודה רבה לכל מי שכתב. אנחנו מדברים על יריחו. איפה יריחו ממוקמת? יריחו היא עיר במזרחה של ארץ ישראל, מרחק של חצי יום הליכה מירושלים. חצי יום הליכה, אני מדבר במושגים של לפני 1900 שנה, 2000 שנה. והתמונה הזאת כמובן מעודכנת, תמונה של גוגל מפות, ואתם רואים כאן את יריחו של היום. יריחו של היום, כמו שאתם רואים, היא אזור ירוק מאוד, וכמה שהיא נחשבת עיר, היא לא כזאת עיר גדולה. אין בה כל כך הרבה תושבים, היא עיר נופש היום, בעיקר, ואתם יכולים לראות שיריחו היא איזשהו אי ירוק בתוך המדבר הזה, בין, בתוך מדבר יהודה, אני אשאיר את זה כמדבר יהודה, ואנחנו נדבר על האתר שנמצא ממש, רגע, עובר לי, אוקיי, שנמצא ממש כאן, החץ מצביע, על אתר שבמפות הוא נקרא טולול אבו אל עליק, וככה השתמר השם שלו לאורך זמן, ואנחנו נתעסק אך ורק באתר הזה, למרות שבתוך יריחו יש עוד המון אתרים מאוד מעניינים, כמו תל הסולטן, מעיין אלישע, מנזר הדוק, מנזר הקרנטל ומבצר הדוק. לא חסר ביריחו מקומות מדהימים לדבר עליהם, אבל אנחנו, בגלל קוצר הזמן ובגלל היכולת שלנו, אנחנו נדבר אך ורק על הנקודה הזו. והנקודה הזו, יריחו אנחנו רואים בתוך האי הירוק הזה שהיא פוריה. מה כל כך פורי בה? בסוף היא במדבר, איך פתאום זה אי ירוק כזה? אז בואו נראה את ואדי קלט. אתם רואים כאן את הנחל הזה, זה ואדי קלט שנשפח לתוך יריחו. מימי קדם, מימי החשמונאים, משתמשים במים של ואדי קלט ומשקים איתם את יריחו ומשתמשים בהם לשקיעה. חוץ מוואדי קלט, יש לנו באזור הזה את עינו דויוק ומעיין אלישע כאן באזור הזה. ובקיצור, יש המון מעיינות מאוד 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 חזקים ביריחו. מעיינות חזקים, ומהם אנשי בתקופת בית שני מושכים עמות מים ומשקים את כל הבקעה הזו. וכל הבקעה הזו היא בעצם מחסן האוכל של ירושלים, בשנת 63, כשפומפיוס פולש לארץ ישראל, דבר ראשון שעושה לפני שהוא הולך לירושלים, הוא כובש את יריחו, כי יריחו היא המחסן אוכל. וחוץ מיותה מחסן האוכל, החום הרב בה, בדומה, וביחד עם המים שמגיעים אליה, זה יוצר יבול שמגיע מאוד מאוד מוקדם, ואנחנו נדבר על זה עוד מעט. בעצם בקעת יריחו בנויה מהמון סחף, שיצא מהנחלים, מוואדי קלט, מקוך, וואדי אל מפג'ר, וואדי שקדבה ועוד. וכמובן החום, ואנחנו מכירים את הברכה של יריחו מהתנך, בנימין זאב יטרף, לבוקר יאכל עד ולערב יחלק שלל, ושואל המדרש, לאן ממהר הזאב הזה, לאן הוא רץ? ואז עונה המדרש לעצמו ואומר, יריחו מבקר את פירותיה, ובית אל מאפי לה, יריחו נותן את יבול ראשון, ובתל אחרון, יריחו נותנת יבול אפילו לא בעונה, ותמיד יהיה לו קונים. ובתקופת בית שני, יריחו הוא מרכז גידול של צמח מאוד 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 חשוב בשם הבלסמון או הפרסמון, בוסם, שהיום יש בחור ששכחתי את שמו, שמנסה לשחזר אותו מאלמוג. והבוסם הזה הוא יקר יותר מזהב, וזה מה שנקרא השיק והאופנה ברומא, נשות רומא העשירות באמת יכולות להרשות לעצמם, למרוח את עצמם בשמן הפרסמון ולהתבשם בו. בקיצור, יריחו
מקום די שווה. אז קצת רקע לפני ש... לפני שנצלול באמת לאתר. בינתיים אני רואה שיש כאן כמה שאלות. כן, גיא ארליך, תודה רבה. תודה רבה למי שהזכיר לי את השם. אנחנו מדברים על מסגרת, על מסגרת הזמנים שלנו, היא תהיה בין 48 לפני הספירה, עד ל-4 לפני הספירה. למה? זוהי מסגרת הזמנים שלנו. ב-48 לפני הספירה, אורדוס מתמנה למשה לגליל, וכאן בעצם הוא נכנס לסבך הפוליטיקה, הפוליטיקה הארץ ישראלית שהוא גדל לתוכה. אז אני רוצה קצת להסתכל על האימפריה הרומית בתקופה הזאת. המפה הזאת היא כמובן כ-150 שנה אחר כך, אוקיי? היא מפה מאוחרת יותר, וכמובן שיש כאן המון המון שטחים שלא כלולים באימפריה. לדוגמה, השטח המזרחי הזה, כל האזור המזרחי הזה עדיין לא כלול באימפריה. לדוגמה, השטח הצפוני כאן עדיין לא כלול באימפריה. ועוד כמה שטחים, אבל בסוף מה שאני רוצה להראות כאן, שרומא היא האימפריה. האימפריה העולה, מי ששולט ברומא, שולט בעולם. ומי שנמצא תחת רומא, מובטח לו עושר וסגסוג. ומי שנלחם ברומא, מובטח לו מוות. מובטח לו תבוסה. ורשמתי עדיין חיים אחרוני החשמונאים. למה אני רושם את זה בכלל? כי החשמונאים הם דמויות מאוד משמעותיות לעם היהודי. הרי המלכים החשמונאים הם המלכים הלגיטימיים. בית חשמונאי הוא הבית הלגיטימי, הוא מי שמיועד לשלוט בארץ. אז לפני שניכנס ממש לעומק הדברים, אני רוצה שנכיר כמה דמויות מפתח בסיפור שלנו. אחת זה פומפיוס. פומפיוס מגנוס הוא המצביא שמשתלט על ארץ ישראל, ולאחר מכן הוא מנסה להשתלט גם על רומא, והוא נלחם בדמות הבאה שאנחנו נדבר עליה, ביוליוס קיסר. יוליוס קיסר מנצח את פומפיוס באיזושהי מלחמה, אנחנו לא נרחיב עליה יותר מדי, אנחנו רק נדבר על נקודה קטנה בתוך המלחמה הזאת, ונדבר על עוד חייל בצבא פומפיוס בשם מרקוס אנטוניוס. מרקוס אנטוניוס הוא דמות מאוד חשובה לסיפור שלנו, כי לאחר רצח יוליוס קיסר, הוא זה שישלוט כאן רוב הזמן, באזור ארץ ישראל. כאן במטבע יש כאן עוד תמונה, שהיא של קסיוס, אחד מרוצחי קיסר, ושל אוקטביאנוס אוגוסטוס הקיסר, מי שישלוט רוב הזמן שהורדוס מולך, הוא שולט. ומה אני רוצה להראות כאן בכל התמונות האלה וכל הפסלים היפים האלה? 63 לפני הספירה פומפיוס כובש את הארץ. ב-48 לפני הספירה יש מלחמת אזרחים בין יוליוס קיסר לפומפיוס. ויוליוס קיסר נלחם עם פומפיוס באלכסנדריה. ואנטיפטרוס אבי הורדוס שולח לו עזרה ועוזר לו בקרב. ובגלל העזרה הזאת בקרב, הוא ממנה את אנטיפטרוס לאפוטרופוס על יהודה, ואת הורדוס למשה לגליל, ואת פצאל, אחי הורדוס, למשל יהודה. ולכן הוא דמות חשובה, כי בעצם הורדוס שם בו את מבטחו, יוליוס קיסר. הוא בעצם נחשב נאמן לקיסר. ולאחר זמן, בשנת 42 לפני הספירה, מתבצע רצח. 44 לפני הספירה, יוליוס קיסר נרצח על ידי קסיוס וברוטוס. וקסיוס מנסה להשתלט כאן על האזור, וללא הצלחה הוא השתלט כאן על האזור לפרק זמן מאוד קצר, ובזמן הזה כבר הורדוס הספיק להיות נאמן לו. ובזמן שהוא נאמן לו, הוא נותן לו המון המון מיסים כדי להראות לו שהוא נאמן לו. מרקוס אנטוניוס מצליח להשתלט על האזור, והוא קורט ברית עם אוקטביאנוס, מאוד בן אדם שפחות חשוב לנו, והם בעצם שולטים על רומא. ואוקטביאנוס אחראי על השליטה באזור המזרחי, בתוכו ארץ ישראל. אנטוניוס אחראי לשלוט על אזור ארץ ישראל. הוא אחראי על האימפריה המזרחית, ואוקטביאנוס אחראי על המערבית. וכשאנטוניוס מגיע לאימפריה המזרחית, הוא מתאהב בדמות מאוד מאוד מוכרת לנו מכל מיני יצירות אמנות,
ששמה קליאופטרה. אנחנו נדבר על הקשר של אנטוניוס וקליאופטרה, ולמה זה משליך על הורדוס, ועל האתר שלנו בכלל. לאחר זמן, בשנת 31, אוקטביאנוס ואנטוניוס נלחמים יחד, נלחמים אחד בשני, בקרב אקטיום, ואנטוניוס מובס, ואוקטביאנוס עולה לשלטון וקורא לעצמו אוגוסטוס סבסטוס, ואוגוסטוס הגדול. ושימו לב, הורדוס מצליח להישאר כל הזמן הזה במלוכה, בזמן שהוא, או בתפקיד מאוד גבוה בממלכה, בזמן שהוא נאמן לכל אחת מהדמויות האלה בנפרד, וכל אחת מהדמויות האלה בדרך כלל עושה טיהור שלטוני, לפני שהיא, תוך כדי השתלטות על הכתר של רומא. וזה מדהים איך הורדוס מצליח לזגזג בעצם ביניהם, ולמצוא לעצמו את הדרך שלו. ועכשיו אנחנו נדבר ממש על על האתר שלנו, ואז אנחנו נבין למה הרקע הזה כל כך חשוב לנו להבנת האתר. זוהי מפה של ה-PEF, קרן מחקר בריטית שעוסקת בחקר ארץ ישראל, בזמן השלטון העות'מאני והשלטון הבריטי. אנחנו מדברים כאן על תלול אבו אל-עליק. אתם מצליחים לראות את זה? אם אתם מצליחים לראות את זה, אני אשמח, אבל אני מקווה שאתם רואים את זה. זה די קשה לי לדבר לריבועים שחורים. זה, מה לעשות, זה הוובינר. ונדבר על עוד תל קטן, שנקרא תל הסמרת. אוקיי? תל הסמרת. אנחנו נדבר גם עליו, גם על הנקודה הזו. בסדר? אני אדבר גם על הנקודה הזו, אנחנו יכולים לראות כאן את ואדי קלט, אוקיי? ואדי קלט שהוא מסומן בכחול. אנחנו יכולים לראות, אתם רואים כאן את דאבה, ואדי שק אדאבה, בסדר? ואדי שק אדאבה, ואנחנו רואים את יריחו. יריחו של בערך 1900, בערך, משהו כזה. אז הראשון שסוקר את יריחו הוא צ'רלס וורן. אני מדבר שסוקר את האזור, את הנקודה שלנו, אני לא מדבר על התל, על התל יריחו הקדום, את הנקודה שלנו, את תלול אבו אל-עליק, הוא צ'רלס וורן, שאנחנו מכירים אותו בעיקר פיר וורן, שנקרא על שמו וגילויו בירושלים, והוא חושב שבאזור של תלול אבו אל-עליק נמצאת יריחו של בית שני. ככה הוא קורא לה. ארנסט לין וקרל ווטינגר עורכים איזשהו סקר וחפירונת מאוד, מאוד מצומצמת באתר בשנת 1909. והם מגלים בעצם איזשהו בית חווה שהוא הבסיס לכל האתר הזה. והראשונים בעצם שחופרים בשנת 1950 ו-1951 זה קלסו וברמיקי וישר אחריהם פריצ'ארד. והם יחפרו את האתר הבא שאנחנו נדבר עליו, שהוא חלק מכל המכלול הזה של הארמונות. ואהוד נצר כמובן, שכל מה שאני אומר עכשיו, בעצם רוב מה שאני אומר עכשיו, הוא מבוסס על כתביו. על כתביו של אהוד נצר, הוא חוקר יריחו במשך 15 שנה, חוקר הורדוס, והוא נהרג בהרודיון, בעצם תוך כדי חיפוש, קבר הורדוס ומציאתו. אז אנחנו נתחיל באיזשהו סיפור שהוא מאוד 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 מוכר, ומצד שני אני אראה לכם גם איזושהי תמונה של איך נראה האתר כפי שהורדוס הכיר אותו לראשונה, בסדר? מי שהיה בהרצאה הקודמת כבר שמע על האתר הזה וראה תמונות שלו, אוקיי? בסדר? עכשיו אנחנו נחזור על זה קצת. אנחנו רואים כאן מתחם של כמה ארמונות. אנחנו רואים את ארמון אלכסנדר ינאי, אוקיי? מתחתיו קיים ארמון שבנה כנראה אביו יוחנן הורקנוס. כל המתחם הזה נקרא מתחם הפביליון והבריכות, שעליהם בדיוק אנחנו מדבר, ולמה קראתי לשקופית הזאת יום כיף בבריכה. וכאן את ארמונות התאומים, שכנראה בנתה שלום ציון המלכה לשני בניה, אריסטובולוס, ויוחנן הורקנוס, כנראה הארמון דו הראשון שאנחנו מכירים. בקיצור, האתר הזה מאוד חשוב לנו, וככה
הורדוס מכיר אותו לראשונה. הורדוס הוא אורח קבוע, בארמונות של החשמונאים, הרי הוא בן אדם בעל דרגה גבוהה בממשל, של האזור בכלל, והחשמונאים מארחים אנשים בארמונות שלהם, המשפחה החשמונאית מארחת. ויש כאן סיפור שבזמן חג סוכות, נתחיל קצת לפני זה, ממונה כהן גדול, הורדוס לא תומך במינוי הזה, אבל בסוף הוא מחויב, לתמוך בו, ועולה להיות כהן גדול, בן אדם בשם אריסטובולוס השלישי, זה לא אותו אריסטובולוס של הארמונות פה, אחד אחר, עזבו, אוקיי? ואותו אריסטובולוס השלישי, ילד בן 17, גבה קומה ויפה תואר, עומד בקורבן, בקורבן סוכות, והעם מריע לו, והוא נועם, והעם מריע לו, והורדוס מקנה. וכל זה קורה ב-35 לפני הספירה. מה קורה בעצם? למה דילגתי בין השנים האלה? אז ככה. בשנת 44, יוליוס קיסר נרצח, הורדוס עדיין מושל גליל. בשנת 40, הפרטים יותר נכון, הם בעצם צאצאיה של הממלכה הפרסית האדירה, פולשים לארץ ישראל יחד עם המורד מתתיהו אנטיגונוס, גם הוא מבית חשמונאי, והוא מורד ברומא, והוא עוזר לפרטים להילחם ברומא, ולתפוס את השלטון על ארץ יהודה, ועוד חלקים מסוריה. ומתתיהו אנטיגונוס, בשנת 40, כובש את ארץ ישראל בסערה, הורדוס נאלץ לברוח. אתם בטח מכירים את הסיפור מהרודיון, הוא נלחם בפרטים, הוא נלחם ביהודים, הוא משאיר את משפחתו במצדה ובורח. עד שנת 37, רק בשנת 37 לפני הספירה, 3 שנים לוקח לו להכניע את המרד הזה, שבמהלכם הוא מוכתר על ידי אנטוניוס, זוכרים אותו ממקודם? אנטוניוס זה שאחראי על האימפריה המזרחית, אנטוניוס מעמיד אותו מול הסנאט, הוא הפטרון שלו והוא דוחף אותו לסנאט, ואומר לסנאט, זה יהיה המלך של יהודה, זה יהיה המלך של האזור הזה, כשאנחנו נכבוש את האזור הזה מחדש. והסנאט מסכים ומצביעים, ויש טקס גדול. והורדוס הוא מלך צעיר, הוא רק שנתיים במלוכה, ומגיע הילד הזה, אריסטובולוס, וסוחף את העם, והוא מבית חשמונאי, וכשעבר החג, סעד המלך ביריחו, התארח בארמון, אלכסנדרה, היא שהרחה אותו שם, היא הייתה אמו של אריסטובולוס, גם חלק מהשושלת החשמונאית, והוא נהג חיבה באלם, הוא משכו לשתייה ללא חשש, והיה מוכן לשחק איתו ולעשות מעשה נערות כדי לסמכו. ומאחר שמזג המקום הוא חם, כמובן, אני לא יודע אם הייתם ביריחו בסוכות, מאוד חם, הוא חם מדי, התאספו ויצאו כולם מהר מתוך חולשת חושים, ועמדו ליד הבריכות הגדולות שהיו סביב החצר, וציננו עצמם בחום הלוהט של צהרי היום. תחילה, הסתכלו בסוחים מבין העבדים והרעים, ואחר כך, נלווה גם הבחור אליהם. מי זה הבחור? אריסטובולוס, הרי הוא כולה בן 17, למרות שהוא כהן גדול, הוא רוצה לשחק קצת, מובן לגמרי. והורדוס הוא שעורר אותו, ואותם מרעיו שנצטבו על כך. הכבידו עליו וחזרו והטבילו אותו בחשיכה היורדת, כאילו בדרך משחק. ולא הרפו מהסוחה עד שחנקו לגמרי. וכך נרצח אריסטובולוס ולא הגיע ל-18 שנים תמימות. מקנאתו של הורדוס ואריסטובולוס הוא מטביע אותו. הוא אומר לעבדיו להטביע אותו, ואיך יוסף בן מתתיהו מתאר את זה? הוא מתאר את זה כאילו הורדוס הוא זה שדחף את העסק, והנערים הם רק עשו את השאר. אבל אני כבר רואה את הורדוס לוחש מאחור על כמה ילדים, אומר להם, תוך כדי שאתם משחקים איתו, תטביעו אותו. וכשאריסטובולוס נרצח, בעצם אין מתחרה להורדוס על המלוכה, אין את מתתיהו אנטיגונוס, אין את אריסטובולוס, אין בן אדם שיכול להתחרות איתו על המלוכה. בנוסף, הוא כבר נשוי למישהי מבית חשמונאי בשם מרים החשמונאית, שכל חייה תיתור לו תינה, הקצרים, אוקיי? תיתור לו תינה על, על הרצח הזה. ואם היה יחסים טובים בינו ובינה, בינו לבין מרים החשמונאית הם נגמרו פה.
ועכשיו אנחנו נבוא למה שבאנו אליו. נראה לראשונה ארמון של הורדוס. ולמה קראתי לשקופית הזאת חדר כושר או ארמון? אז אנחנו דיברנו על כל העסק הזה שבשנת 40 הפרטים כובשים את הארץ, והורדוס בורח לרומא ומוכתר להיות מלך יהודה על ידי הסנאט. ובאותו זמן, באותו זמן שהוא משתלט על ממלכתו מחדש, בשנת 36, אם אני לא טועה, 36 לפני הספירה, אנטוניוס נותן לקליאופטרה חלקים מממלכת הורדוס. למה? למה בכלל מלכת אלכסנדריה, מלכת מצרים, ששלט על מאי, קשורה לכל העסק הזה? אז לאנטוניוס ולקליאופטרה יש רומן. ואנטוניוס לא יכול לתת לה את כל ארץ יהודה, קליאופטרה כמובן חומדת בכל ארץ יהודה, הוא לא יכול לתת לה את כל ארץ יהודה, כי הסנאט יישאר את מלוכת הורדוס. ולכן הוא קורע חלקים מממלכתו, ונותן אותם לקליאופטרה. חלקים במישור החוף, ואת בקעת יריחו. למה בקעת יריחו כל כך חשובה? למה בקעת יריחו היא המפתח? בבקעת יריחו כבר דיברנו על זה, גדל צמח האפרסמון. מקור הכנסה מאוד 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 גדול. ותמיד בקעת יריחו שייכת למלך. וכל הנושא הזה של האפרסמון הוא שייך למלך. והורדוס חוקר מקליאופטרה את השטח, הוא בונה לעצמו ארמון, מצומצם יחסית, אנחנו נדבר על הארמון הזה, הוא בונה לעצמו ארמון, ומפיק רווחים מהשטח הזה, אבל לא רווחים גדולים כמו שהוא תכנן מההתחלה, אבל כן רווחים. אז למה אני לא מראה לכם תמונות מתוך הארמון הזה? כי הוא מכוסה. אוקיי, עוד מעט אני אראה למה הוא מכוסה. אבל החוקרים, כשקלצו וברמיקי חושפים את הארמון, הם מתלבטים מהו. הם לא יודעים אם הוא ארמון או גימנסיון. גימנסיון זה איזשהו מתקן ששימש מצד אחד אימון גופני, ומצד שני אימון חינוכי בעצם. הוא שימש לחינוך, וזה היה בית ספר. בית ספר שבו הוכשרת ללחימה, הוכשרת לכושר, הוכשרת בהיאבקות, והוכשרת בפילוסופיה והיסטוריה. והמבנה הכללי של המבנה הזה הוא דומה מאוד לגימנסיון. למה? יש פה פלסטרה. פלסטרה זה חצר עמודים סגורה, אוקיי? חצר עמודים סגורה, ובפנים, בדרך כלל, בפלסטר, בגימנסיונים, היה חול, ושם זה היה מגרש האימונים. יש פה חדר מרחץ. אתם רואים את השורה הזו שאני מצביע עליה? השורה הזו זה חדר מרחץ. אתם רואים כאן, איפה שהסמן שלי, עכשיו יש מדרגות קטנות כאלה? זה החדר הקר. זה בריכה שעוד מעט נראה תמונה של חדר קר, בהמשך אנחנו נראה תמונה של חדר קר דומה, אז תוכלו לחשוב, רגע, זה דומה, אנחנו מכירים אותו כבר. אוקיי? זה החדר הקר, זה בעצם החדר ההלבשה, החדר הפושר והחדר החם. אוקיי? אני מקווה שזה מובן. יש פה בית מרחץ, יש פה חדר מרכזי, יש פה חצר מרכזית, אוקיי? יש פה מסדרון שירות ועוד מסדרון שירות מסביב לחדר המרכזי, מלא בחדרים קטנים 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 קטנים. הם מסיקים שזה הגימנסיון, קלצו וברמיקי, אבל בזכות האמצעים שעומדים לרשות אהוד נצר, הוא מזהה את המקום עם הארמון הראשון של הורדוס. עכשיו, למה אני לא מריח לכם תמונות מהאתר? כי היום הוא נמצא, אתם רואים את המסגד הנחמד הזה? אז הוא איפשהו בין המסגד הזה למבנה שמאחוריו. והוא מכוסה. ואנחנו לא יכולים לגשת ולראות אותו היום, ואני לא יכולתי עכשיו ללכת ולצלם את האתר ולהכניס את זה למצגת. פשוט לא אפשרי, אי אפשר, כי מה שאני אמצא שם זה או השכחה הזאת או את המסגד הזה. אז בעצם הארמון הראשון של הורדוס מוקם בבקעת יריחו, בזמן שחלק מהממלכה בכלל לא שלו, ובמיוחד בקעת יריחו לא שלו. היא שייכת לקליאופטרה. אוקיי? אנחנו ממשיכים. למה אני קורא לזה ורעדה האדמה?
כי בשנה 31 לפני הספירה הייתה רעידת אדמה פיזית ורעידת אדמה פוליטית. פיזית, רעידת אדמה משמידה את אתר ארמונות החשמונאים. הארמון של הורדוס, בגלל שהוא חדש, הוא מצליח לשרוד את רעידת האדמה, זה קשור ללחות בקירות שלו, שעוד לא הספיקו להתייבש. ורעידת אדמה פוליטית, מרקוס אנטוניוס, הפטרון של הורדוס, מפסיד בקרב אקטיום נגד איפשהו ביוון, באזור יוון, נגד אוקטביאנוס. והורדוס צריך לנסוע לרודוס, לפגוש את אוקטביאנוס, ולבקש את רחמיו. והוא מחליט שהורדוס ראוי למלוכה. והוא מחליט שהרי אנטוניוס מוקצה מחמת מיוס, כי הוא מורד במלוכה, שכל השטחים שנלקחו ממנו חוזרים להיות מממלכתו, כולל בקעת הירדן, כולל בקעת יריחו, כולל שטחי הפרסמון, כולל השטח הזה של הארמונות של החשמונאים, והוא באמת בונה ארמון על חורבות. למה אני אומר על חורבות? אנחנו נראה עוד מעט, זה לא בדיוק על החורבות, אבל הוא משתמש בחלקים מהארמון החשמונאי, לארמון שלו. אז רגע, כדי שנבין. זוכרים את הארמון הגבוה, אני אחזור לתמונה שלו עוד מעט, אבל זוכרים את הארמון הגבוה של אלכסנדר ינאי, שיושב למעלה, וזוכרים את שתי הבריכות והפביליון? אז ככה זה נראה כשהורדוס בונה את הארמון השני שלו. והארמון השני, בשונה מהארמון הראשון, הוא פונה כלפי חוץ, ויש גינות בחוץ, והוא לא פונה כלפי פנים, לחצר סגורה. הוא נפתח החוצה אל הטבע, והוא משתמש בבריכות קיימות כבר מהמתחם החשמונאי הקדום, והוא חייב לשלב אותם, ולכן הארמון נראה קצת בזווית, כי הוא חייב להתאים את הארמון לאחת הבריכות הללו. ובנוסף, הוא לוקח את הבריכה, את שתי הבריכות של החשמונאים, והוא מחבר אותם. הוא לא מוריד את המפלס שלהם עד הסוף, הוא מוריד את המפלס מעט, כדי שמי שלא יכול לשחות יוכל גם להיכנס. גם להיכנס לבריכות הללו. וכאן, איפה שהארמונות התאומים היו, אוקיי? יש גן ירוק וגדול. עכשיו נחזור רגע לתמונה. עכשיו שימו לב, בואו רגע נזהה. ראינו את התל הזה, ראינו כאן את הבריכה, אוקיי? את הבריכות החדשות, וכאן מסתרע גן, שהוא חלק מהמתחם החשמונאי, אבל הורדוס משתמש בו. שנייה, בואו נחזור. ובואו נדבר רגע על הארמון הזה. בארמון הזה, בתוכו, הוא מחולק לחלק דרומי וחלק צפוני. החלק הדרומי זה מתחם כיף, מתחם שעשועים. יש פה בריכות, בריכות שכשוך, וכמובן חדרים שמלמה הם משמשים, חדר מרחץ. עוד פעם חדר מרחץ. חדר מרחץ זה אחד הדברים החשובים, תענוג התענוגות בתקופה הרומאית. אנשים יכלו לשבת יום שלם בחדר מרחץ ורק לעבור בין החדר הקר לחדר החם. ובעצם זה השיא של התענוגות שאדם יכול לתת לעצמו. אנחנו רואים עוד חדר מרכזי, עוד חצר בתוך הארמון, וכאן אני עומד, אתם רואים אותי? איפה שאני עומד כאן, אני עומד בערך כאן, בבריכה הזו, על השפה של הבריכה הזו. התמונה הזאת מצולמת, אתם רואים כאן את הגדרות, היא מצולמת מכאן, מהחלק הזה, מהפינה הזו שאני מסמן בה. אני אראה עוד תמונה, אתם רואים את הפינה הזאת שרואים אותה גם בתמונה למעלה, בעצם החלק הצפוני הוא מוגבה, הוא מוגבה בקומה מעל החלק הדרומי. זאת אומרת שכאן הפינה הזאת, זה מה שאנחנו רואים כאן, והמדרגות הללו, זה המדרגות האלו שמובילים לחלק העליון, ובעצם לקומה העליונה של אותו ארמון, שזה שימש למגורים, אירוח, משתאות וכולי. ובואו נדמיין את זה קצת, כדי שנדמיין את זה, אנחנו צריכים לנסות לדמיין את כל הפאר והדר שאנחנו מכירים, פרסקאות, עמודים עם כותרות, ציורי קיר, פסיפסים. וזה נראה, ושנייה, לפני הכל אני רוצה לגשת לעוד איזשהו חדר,
שהחוקרים כשהגיעו אליו הם לא ידעו את, את פשרו, וזה החדר הזה פה. ועכשיו אני אראה תמונה שלו, ותמונה של החדר הקר כאן בבית מרחץ שיושב לנו פה למטה, אוקיי? אתם רואים כאן את דלת, אזור דלת זה הבית מרחץ, וכאן החדר הזה, שהוא מאוד מיוחד. לפני שנדבר רגע על, על הדמיון של הארמון. כאן אני עומד בחדר הקר, בפריג'ידריום, וזו בריכה קרה, שאלה היו נכנסים וטובלים בה, כדי לצנן את הגוף אחרי החום הרב שיש בחדר החם, ואם אתה גם יוצא מהבית מרחץ, אתה גם מתנקה כאן מכל הזיעה שהזעת מעצמך בחדר החם. וככה גם נראה הפריג'ידריום במצדה, וככה נראה גם הפריג'ידריום בארמון הראשון, ועוד ועוד ועוד. ומי שראה את הפוסט שלי בפייסבוק, ראה את השאלה שלי של למה שימש החדר הזה. כשהחוקרים מגיעים לחדר הזה, הם רואים כאן תעלה, שהיא לא מטויכת, למה זה חשוב שהיא לא מטויכת? זאת אומרת שלא זרם במים, והם רואים את העמוד תומך הזה באמצע, אוקיי? הוא חשוב לנו, האזור העגול הזה וזה. והפינה הזו. ואחת ההצעות היותר מעניינות למקום הזה, זה שירותים. לא ידוע לנו על ארמונות, על מתקנים בארמונות הורדוס שמיועדים לעשיית צרכים. ולכן זה מעניין. יכול להיות שזה המתקן היחיד שיש לנו, שמעיד על איך עשו צרכים בארמון של הורדוס. וכנראה בגלל שזה לא מטוייך, הם לא עשו כאן לתעלה שזרם במים, הם לא עשו את צרכיהם לתוך תעלה שזורם במים, כמו היום ביוב, שאנחנו פשוט זורם בו מים, אלא לתוך סירים שיושבים מתחת לחורים על ספסל. ואני לא רוצה לתאר את שאר החלקים באותו דבר. אז אם אנחנו נדמיין את זה, אנחנו נראה כאן את המדרגות והפינה היפה של המבנה, עם הסתיו בחוץ, שפונה כלפי חוץ, הגן בפנים והגן בחוץ, אתם רואים כאן את המדרגות? המדרגות הללו, הן מדרגות שצופות אל גן יפה מאוד. יש לנו את הבריכה, שתי הבריכות, ואנחנו רואים כאן מוטיב של טבע. מוטיב של יציאה החוצה, של יציאה לטבע, ובמקום כבר יותר בטוח, המלוכה שלו. הרי מעכשיו הוא קיבל את בקעת יריחו, הוא יכול לבנות בה, הוא יכול לעשות בה מה שהוא רוצה, הרי היא שלו. אז אם אני מדמיין את זה עם צבע, זה בכלל מיוחד. זה באמת מיוחד. כאן כמובן זה הבית מרחץ והחדר הלא ידוע שקראתי לו שירותים. כאן זה המתחם של הבריכה, של הבריכות החשמונאיות שהורדוס מצרף אליו, וכאן זה הגן שיושב על חורבות, הגן של הארמונות התאומים. אני רוצה לסיים בארמון מיוחד. הארמון השלישי של הורדוס ביריחו הוא הפנינה האדריכלית האמיתית ביריחו. בשנת 15 לפני הספירה מבקר בארץ מרקוס אגריפה, וזה דומה לביקור נשיא ארצות הברית בארץ. ומרקוס אגריפה, קצת לפני זה הוא משמש כאידיל באימפריה הרומית. מה זה אידיל? זה תפקיד שמטרתו לבנות את האימפריה. האידיל אחראי על כל מפעלי הבנייה הגדולים באימפריה, כמו בניות ערים חדשות, מקדשים גדולים, ועוד. בזמן הזה, מרקוס אגריפה הוא שני באימפריה רק לאוגוסטוס קיסר. ולכן הביקור שלו כל כך חשוב. והוא מבקר ביריחו, מבקר במצדה, מבקר בהרודיון, והוא מתפעל מאוד לטובה מבנייני הורדוס. והארמון נבנה בדיוק שנה לאחריו, בטכניקה מאוד מיוחדת. שהיא נפוצה באיטליה, אבל היא כמעט לא נפוצה במזרח התיכון. בארץ אנחנו מוצאים אותה אך ורק בשלוש מקומות. אנחנו מוצאים אותה בארמונות יריחו של הורדוס, אנחנו מוצאים אותה בשער שכם, ואנחנו מוצאים אותה בבניאס בעצם. והשערי, שמרקוס אגריפה מתלהב מבניין הורדוס, והוא מחליט להשקיע בהורדוס, ולתת לו צוות בנאי מיומן, שבונה בשיטה מיוחדת, שאנחנו מכירים אותה מאיטליה, אבל לא מכירים אותה כמעט במזרח התיכון,
שנקראת, זה התמונה של מרקוס אגריפה, כמובן. זה תוכנית הארמון, אנחנו נחזור לזה. שנקראת אופוס ריטיקולטום. אבל עכשיו רגע, לפני שניכנס לכל השיטת בנייה, נראה רגע את התוכנית של הארמון. הארמון בנוי דומה במעט לארמון אגם, שזה איזושהי צורה אופנתית לבניית ארמונות באותה תקופה באימפריה הרומית, אבל הוא בנוי מאזור צפוני ואזור דרומי, אנחנו נדבר על כל אחד בנפרד, ונראה תמונות מכל אחד בנפרד, וגשר מעל ואדי קלט שמחבר ביניהם, מעל נחל פרט, והוא נותן בעצם את התחושה של בזמן החורף, הרי זה ארמונות חורף, הוא מגיע לשם בחורף לשלוט, זה כולו חצי יום מירושלים, השליח שמגיע לירושלים להודיע משהו להודוס, כולה ממשיך לרוץ עוד חצי יום, וזה לא הרבה, ולכן הוא יכול לשלוט מכאן בצורה טובה. יש לנו כאן את הגשר מעל ואדי קלט שנותן תחושה של קרוב למים, קרוב לטבע. יש לנו כאן את הבריכה שמדמה אולי אגם, אולי אגם, כנראה היא שימשה לשייט ולשחייה ולתענוגות, וישבו כאן במורדות של התל הזה, שזה התל הדרומי מהתולול, אוקיי? התל הצפוני זה הארמון של אלכסנדר ינאי שראינו. אנשים ישבו כאן והסתכלו על מה שקורה בבריכה, על המורדות האלה. אנחנו נדבר על כל הדברים האלה. עכשיו שימו לב. אני רוצה שתסתכלו על האזור הזה, ועל האזור הזה, תסתכלו על הדמיון ביניהם. אני כבר אגיד לכם שהדמיון ביניהם זה ששניהם חדרי מרחץ. בואו נמשיך. בעצם אני מסתכל עכשיו על האגף הצפוני של הארמון, אני עומד עכשיו בטרקלין. האזור הגדול הזה, אוקיי? עם סתיו, והוא מקורה, עם עמודים, ובו כנראה ערכו את המסיבות, ערכו את הקבלות פנים הגדולות, וערכו בו את המשתאות. אוקיי? נמשיך הלאה. וכאן אנחנו רואים את השיטה שדיברנו עליה, אופוס רטיקולטום, שזה רשת, שיטת הרשת, ואופוס קוארדטום, שזה אבנים, ממש בלוקים מרובעים כאלה, בשיטת פין פטיל. של שתיב הערב כזה, והם מסודרים ככה, ואמרתי, אנחנו מכירים את זה רק משלוש מקומות, ליד שער שכם, פה, בארמונות החשמונאים, ובבניאס, בצפון, וכנראה זה אותו צוות בנאים ששלח מרקוס אגריפה. בוא נראה, יש שאלות? אוקיי, אבל קודם אמרת שהשטח ניתן לקליאופטרה, ופתאום אתה אומר שהשטח של אורדוס, כן. הוא ניתן לקליאופטרה, כי קליאופטרה הייתה, אני מצטער שאני קוטע את עצמי, שכחתי לתת זמן לשאלות לפני, השטח ניתן לקליאופטרה כשאנטוניוס היה בשלטון, כשאנטוניוס שלט בכל מזרח האימפריה הרומית. אבל ברגע שאנטוניוס מורד, ואנטוניוס מובס, אז השטח נלקח ממנה, וקליאופטרה מתה יחד עם אנטוניוס, הם מתאבדים יחד. נכתבו על זה המון יצירות, סיפור מאוד מיוחד, ממליץ לכם לקרוא עליו גם מהכתבים עצמם, שזה כתוב בצורה מופלאה, וגם מהיצירות האומנות שעשו על זה. וכן, לאחר מכן, לאחר ניצחון במערכת אקטיום, שאנטוניוס מובס, השטחים האלה ניתנים להורדוס, בסדר? אני מקווה שזה מובן. אוקיי, אנחנו חוזרים לארמון השלישי. רוב מוחלט של הארמון, הוא נבנה בצורה הזו, בשיטה הזו, והצוות בנאים הזה, בנוסף, הצוות בנאים השתלב כנראה בצוות בנאים מקומי, כי אנחנו רואים חלק גדול מקירות הארמון, שהם בנויים בשיטה רגילה, של לבני בוץ רגילות. אוקיי, בואו נמשיך. הנה אנחנו רואים כאן את האופוס רטיקולטום ואת האופוס קוארדטום, בצורה הכי יפה שיש. אוקיי, זה איזשהו מסדרון שנמצא כאן, אוקיי, כאן זה המסדרון הזה, אנחנו רואים אותו. בואו נמשיך עם התמונות. אוקיי, מה שאנחנו רואים זה את החצר שמגיעים אליה לפני הכניסה לחדר הורדוס. בעצם כאן עומדים כל הממתינים, האם האזור נגיש, נגיע לזה בסוף. כאן עומדים הממתינים להיכנס לחדרו של הורדוס ולדבר איתו. וכאן אני עומד בתוך חדר הורדוס, שאם אני מסתכל על זה טוב, אתם רואים כאן, זה החדר הכס, שהוא בעצם ספון, והוא מוגן, וכאן אני מדמיין את השומרים עומדים. אוקיי, כמובן ש... אגב, שכחתי לציין שכמובן שהשיטת בנייה הזאת לא מוחצנת. יש פרסקו עליה, או סטוקו,
אוקיי? טיח בעצם. פרסקו זה טיח לח וסטוקו זה טיח יבש. בעצם הוא מכוסה, לא רואים אותו, אבל זה שיטת הבנייה. אני מדמיין את השומרים כאן, ואני מדמיין את הורדוס יושב כאן ומקבל אנשים. כאן זה עוד תמונה מהצד, לכיוון הסתיו והכניסה להורדוס וחדרים אחרים באותו ארמון. אם אני אראה רגע בקטע הזה, אני מצלם את התמונה מכאן. אתם רואים שיש כאן עוד חצר? יש כאן כמה חצרות, שימו לב. חצרות הן מוטיב מרכזי בארמון הזה. והורדוס, אגב, כשהוא בונה את זה, אתם רואים שהאזור הזה קצת מנותק, הוא בעצם משתמש בבית חווה שיושב כאן, והוא משתמש בו כבסיס לבניין, ונכון זה נראה קצת מנותק, אבל זה מקום הכרחי שכנראה זה היה מגורי משרתים, וכולי. בואו נחזור. וכאן אתם רואים חבר מאוד טוב שלי, אשל טסלר, עומד בחדר החם, לא בדיוק חדר החם, זה נקרא, זה מזוהה כלקוניקה, לקוניקום. לקוניקום זה חדר שהוא חלק ממהלך הבית מרחץ, שהוא חדר שחיממו אותו בעזרת מגשים, ששמו בתחתית החדר, והם חיממו את הרצפה שכנראה הייתה עשויה מעץ. אוקיי? וסאונה, ממש כמו שאנחנו מכירים אותה, והיא חוממה על ידי אותם גחלים. ואותו מבנה כזה נמצא גם באזור הדרומי של הארמון, אנחנו עוד נגיע אליו. ואם נחזור רגע לבית מרחץ היפה, אנחנו נראה כאן בית מרחץ שהכניסה אליו היא מהחצר היפה הזו, ואז אתה נכנס לחדר הלבשה. אתה יכול להתקדם קדימה לחדר הקר, אוקיי? אתה יכול להתקדם קדימה לחדר הקר, ויש לך שני חדרים פושרים, אחד לכיוון הלקוניקום, החדר הזהב, ואחד לכיוון החדר החם הקלאסי. אם קצת אתם בקיאים באדריכלות הורדוס, אתם יכולים לראות את המאפיינים שהם דומים מאוד לחדרים חמים מאותה תקופה, מאותם קומות של הורדוס, מרודיון, ממצדה, מקיסריה, זה חדר חם קלאסי. אוקיי? ועוד פעם אנחנו רואים את העניין הזה של בית מרחץ ועוד בית מרחץ שאנחנו מדבר עליו, ואנחנו רואים איזה חשיבות הייתה למרחץ אצל הורדוס. בואו נמשיך הלאה. כאן אני מצביע על החצר, שבה בעצם שממנה נכנסים לחדר, לחדר הפושר. אם אני אצביע על זה במפה שלנו, זה נמצא כאן, אני עומד כאן ומצביע על החצר הזאת, ואנחנו יכולים לראות את השברי עמודים. אוקיי, אתם רואים את השברי העמודים פה? הנה החצרות האחרות. הנה גם כאן אני מצביע על החצר. והנה התוכנית של האגף הצפוני, קצת יותר בבירור, קצת יותר בגדול. טרקלין גדול, סתיו שפונה דרומה לכיוון הנחל, לכיוון הגן שאנחנו מדבר עליו, חדר הכס, אוקיי? מתחם בית מרחץ, חדרי שירות לבית מרחץ, אוקיי? זה חדר שירות לחדר החם, בסדר? ועוד חדרים שכנראה שימשו לאירוח, לאירוח אנשים מכובדים שמאוד קרובים להורדוס, וכמובן אזור של המשרתים, שהוא נמצא כאן. בואו נדבר רגע על האגף הדרומי. אני עומד בנקודה שהיא מאוד קרובה לנקודה שיצא ממנה הגשר, אוקיי? ואני מצביע על מהלך הגשר. מי שחד עין יכול להבחין שמעל העץ שיזף הזה, יש כאן איזשהו מבנה, שזה הבסיס לזה שהיה גשר מעל הנחל שחיבר בין שני המתחמים. וככה היה נראה האגף הדרומי. אנחנו רואים שמטפסים ישר לקומה השנייה, שהיא כנראה שואבת השראה ממבנים מונומנטליים באיטליה, מדרום איטליה ומאזור סיציליה. רואים את הסתיו הזה שצופר, הנקודה הכי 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 גבוהה, בשטח. מפה יש את התצפית הכי יפה על בקעת יריחו.
ומתחתיו, מתחת לזה, שרד בית מרחץ לקוניקה, לקוניקום, כמו שראינו, כמו שראינו ב... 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 באגף הצפוני. כאן אני מצביע גם על אזור שהוא גן, גן ענק. אנחנו יכולים לראות כאן שרידים של הקירות של גן, ובגן היו מושבים שיכולת לשבת ויכולת לטייל בגן להנעתך. וכאן איפה שיושב הקרוון הזה, ממש באזור שלו, קיימת בריכה ענקית, שאנשים שיכולו לשבת כאן על המורדות של התל המלאכותי הזה שבנה הורדוס, ויכלו לצפות אל הבריכה הענקית. ותכלס, הייתם מבלים פה את החורף? אנחנו יכולים לראות כאן את האגף הצפוני עם החצר וחדר הכס, את הלקוניקום וחדר המרחץ, אוקיי? את המגורי המשרתים, את הטרקלין הגדול, וכמובן את הסתיו שמקיף הכל, עם איזשהו תיאטרון קטן נקרא לו, תיאטרון קטן שפונה אל הגן. בנוסף, יכולת ממש ללכת אל הגן ולטייל בו ולטפס כאן אל התצפית. אנחנו רואים כאן את הארמון הראשון, אוקיי? שהיום יושב בערך כאן המסגד, וכאן זה הסככה הגדולה, אבל כביש עובר כאן בערך, ממש כאן צמוד, יש כאן היום תחנת מוניות. בקיצור, הייתי מבלה פה את החורף, והייתי שמח להתארך אצל הורדוס, אבל לא כולם זכו לזה. כל שלושת הארמונות הם תפקדו יחד כמתחם אחד, שפעל יחד. היו אנשים שהתארחו בגימנסיון, היו אנשים שהתארחו בארמון השני, ואנשים שהתארחו אצל הורדוס ממש בארמון השלישי. אוקיי. לפני שנעבור לדבר הבא, אני רוצה לעניין אתכם שיצא לאחרונה מחקר של פרופסור יאל רגב על הארמון בעריכו, כאיזשהו מראה מצב נפשי על הורדוס. מוזמנים לחפש באינטרנט, יש את ההרצאות שלו, ומוזמנים בהחלט להתעניין. אני ממליץ לכם, הארמון הזה הוא מוקד ללא מעט מחקרים, וכמובן הוא מאוד מעניין חוץ מהארכיטקטורה שלו, שהיא מסמלת המון דברים, אין לנו זמן להיכנס להכל, ואני רואה שכבר מעכשיו אני סוטה בחמש דקות מהזמן שהוא קצב לי. אז בואו נרוץ. זוכרים שאז פעם בתחילת כל השיחה הזאת הזכרתי את תל הסמרת, אז קיים תל ביריחו, ממש תל קטן, שהוא ההיפודרום של יריחו, ואני עכשיו אסמל אותו כאן בתמונה שהיא צולמה ממנזר הדוק, משולב של מנזר הדוק, ואני מסרטט את ההיפודרום. היפודרום זה אזור של מרוצי מרכבות. אנחנו רואים כאן את התוכנית של המבנה הזה. ההיפודרום הזה, המבנה הרב תכליתי הזה, הוא שימש ל... אני רק מבטל את ה... בואו נראה איך אני מבטל את הסמן הזה. לא נורא, לא קריטי, אוקיי. ההיפודרום הזה, מקור שעשועים, הוא פונה צפון דרום, ולכיוונו יש תיאטרון. מאחורי התיאטרון יש מבנה גדול, שכנראה שימש לאירוח של נכבדים שבאו לצפות בתיאטרון, אבל לא ידוע כל כך על המבנה הזה, אני אדבר בהמשך למה. אנחנו מדברים עכשיו על ימיו האחרונים של הורדוס. הוא רוצח את הבן שלו, שהוא היה יורש שלו גם, הוא משנה את הצבא שלו, והוא חולה מאוד, הוא כבר חולה ברמה מצחינה, אפשר לומר, מי שהיה בהרצאות האחרות בטח שמע, אני לא אחזור על זה, והורדוס שב אל יריחו, וכבר גברה עליו מרה שחורה, עד אשר כמעט רצה להפיל פחדו על המוות בעצמו, וליבו מילא אותו לעשות תועבה נוראה. הוא ציווה לאסוף את האנשים נשואי הפנים מכל ארץ יהודה, אל המקום הנקרא היפודרומוס, ולתתם שם על מסגר, וקרא לאחותו שלומית ולבעלה אלכסה, ואמר אליהם, ידעתי כי יעשו היהודים חג ביום אותי. אתם מבינים מה היה יחסו אל העם ומה היה יחס העם אליו בסוף ימיו? אולם יש לעל ידי לתקן לי מספד. על ידי אחרים,
וגם לערוך לי קבורה מפוארה, אם תרצו למלא אחר מצוותי. כאשר תצא נשמתי, תמהרו לקחת את האנשים העצורים, ולהקיף אותם באנשי צבא, ולהמיתם למען תתאבל עליי כל ארץ יהודה, וכל בית ובית יבכה בעל כורחו. כשאני מת, כולם יתאבלו. אם לא יתאבלו עליי, לפחות שיתאבלו על החכמים שלהם. ועכשיו, למה אני שואל היפודרום או בית כלא? בדרך כלל, היפודרום משמש למרוצי מרכבות. כאן אנחנו רואים מבנה רב תכליתי. ואני מבין גם, אני מבין גם, למה הורדוס בחר פה. כאן יש תיאטרון, וכאן אפשר לכנס את נכבדי העם לאספה בלי שהם יחשדו בשום דבר. אתם רואים, אין כאן איזשהו צבא שמביא אותם לשם. קוראים לכינוס. הצבא אמור להגיע רק כשהוא מת. וכאן, מאחורה, אני אראה יותר, אתם רואים את התוכנית כאן, יש כאן מבנה מאוד גדול, מאוד יפה, מאוד חזק גם, ומאוד מרשים. ובואו נדבר על הביצוע. ורק מעטים הצליחו כמור ועשו חייל בכל מעשיהם, אף כי היה הדיוט ממשפחתו, הגיע למלוכה והחזיק בזמן רב כזה. ואחרי מותו ציווה אותה ליוצא חלציו, ורק בעסקי משפחתו היה הורדוס אומלל מאוד. בטרם נודע דבר מותו לאנשי הצבא, יצא שלומית עם בעלה, ושלחה לחופשי את האסורים, אשר ציווה המלך לעמיתם, באומרה, כי ניחם הורדוס על דברו, ונתנה להם ללכת איש אל ביתו. וכאשר יצאו האנשים האלה בשלום, הודיע שלומית ובעלה לאנשי הצבא, והקילו אותם עם יתר העם יחד לאספה באמפי תיאטרון אשר ביריחו. אוקיי, אז יש כאן עוד אירוע. שלום, אחות הורדוס משחררת אותם, ומונעת את הרצח שלהם. והיא מקילה את אנשי הצבא ואת נכבדי העם מחדש באמפי תיאטרון. עכשיו, כשאני קראתי את זה, אני אמרתי, רגע, למה שזה יהיה ביריחו? אמפי תיאטרון זה תיאטרון עגול. שאלתי מומחה, והוא ענה לי שיוסף בן מתתיה הוא לא בקיא במונחים אמפי תיאטרון ותיאטרון. אז כל מי שהרים גבה לשם האמפי תיאטרון, זה בסדר. בגלל שהוא לא מדייק בהרבה מקומות אחרים, אז אני מניח שגם כאן הוא לא דייק. והיא מקילה אותם שם, והיא מקריאה, והיא מבקשת מהם לשמור את הברית, והיא מקריאה את הצוואה שם. וואו, כמה עברנו. לסיכום, יש לנו מתחם של שלושה ארמונות, מיוחדים מאוד ביריחו, שמתנהלים יחד כמתחם אחד. ואגב, כל הנושא הזה, עם שלום, קורה ממש השבוע, לפי המסורת היהודית. ממש עכשיו. וזה מאוד מחבר אותנו לזמן שלנו. והמתחם הזה הוא מאוד מרשים, מאוד יפה ומאוד מיוחד. ואני רוצה שתסתכלו עליו קצת, ותראו שבעצם יש כאן את הארמון, ויש כאן את המתחם של הגימנסיון, את המתחם של הארמון השני, ורק המכובדים ביותר זכו להתארח פה או פה. רק המכובדים ביותר זכו להיפגש עם הורדוס. רק המכובדים ביותר זכו לשבת בלקוניקה על התל ולצפות אל הבריכה מראש התל. רק המכובדים ביותר ביהודה יכלו לטייל בגן הזה. ובגלל שהורדוס הוא דמות כל כך מעניינת, כל כך שנויה במחלוקת, הוא כזה מעניין. ובגלל זה חוקרים אותו אין סוף, ובגלל זה משווים את זמן מלכותו אין סוף. ועם מות הורדוס, מעט זמן אחר כך, כבר התפרקה הממלכה, היא הפכה להיות נציבות רומאית. ומפה והלאה, יש לנו מקטע זמן מאוד קצר ששלט אגריפס נכדו, אבל בצורה של שלטון יהודי. ולא נציב חיצוני. תגידו מה שתגידו על הורדוס, כן יש לו מאפיינים יהודים. כאן אנחנו מוצאים מקוואות. אנחנו מוצאים מקוואות במצדה, אנחנו מוצאים מקוואות בהרודיון. ובקיצור, קצת על האתר היום. האתר, חלקו נמצא בשטח A, ורובו הגדול בשטח C. למה אני אומר חלקו וחלקו? הדרך הגעה לאתר עוברת בשטח A, עוברת במחנה אקבא ג'אבר, בפעתים של מחנה פליטים אקבא ג'אבר, והשטח עצמו נמצא בשטח C.
אוקיי? זאת אומרת, שעל הדרך בעצם צריך את התאום הצבאי המאוד קשה, וגם על הקרבה ליריחות אתה צריך תאום צבאי. זאת אומרת שאם אתם רוצים להגיע לאתר, אך ורק בתאום צבאי, מראש, שבועיים מראש, וגם לא בטוח שיאשרו לך, כי זה גם סיפור. צריך להביא ג'יפ שילווה אותך וכו'. מתוך העבודה שלי בבית ספר שדה אופרה, אני מעביר בחנוכה סיורים באתר הזה. אתם מוזמנים לבוא ולהצטרף אליי ולעקוב אחרינו ולמצוא אותנו. אני גם אכתוב מתי אני מעביר את הסיורים אצלי, ותוכלו להצטרף אליי ונוכל באמת לסייר בשטח ולא רק לדבר עליו מרחוק. והאתר הזה הוא אתר שביום יום אי אפשר כל כך להגיע אליו. אתם ראיתם, תל הסמרת, הוא נמצא ממש במרכז העיר יריחו, אפילו אין לי תמונה ממנו, בגלל הקושי שלי להגיע אליו ולצלם אותו. והיום האתר הזה עובר שימור של מטעם קמת ארכיאולוגיה, בראשות האחראית על השימור באתר היא רחל בר נתן, היא חפרה יחד עם אהוד נצר את האתר הזה, יש לה קשר מאוד עמוק אל האתר, היום היא מרצה באוניברסיטת אריאל, והיא מה שנקרא האוטוריטה לכל נושאי האתר הזה. תודה רבה לכם, תודה רבה לכם. היה לי כיף, למרות שאני ממש מרגיש שדיברתי לעצמי, אין מה לעשות ככה זה שאתה יושב מול המחשב ומדבר. אני אשמח לפגוש אתכם שם, ואני אשמח לפגוש אתכם פנים מול פנים, ולדבר, ולראות הכל בעיניים ולא בתמונות. ואני כאן לשאלות, מוזמנים לשאול שאלות, תודה, תודה, תודה רבה לכם, ולראשית ירושלים שנתנה את הבמה להרצאה הזו. כן, ואיך אומרים בחברה להגנת הטבע? ניפגש בשבילים. האם הפלסטינאים לא מנסים לפגוע באתר? שאל ניסים סבג. אז בכל יהודה ושומרון בכלל, יש מגמה מאוד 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 חזקה של שוד עתיקות, בכללי בארץ ישראל, אבל מאז ומתמיד יש מגמה של שוד עתיקות, והאתר הזה סובל, סבל ועדיין סובל משוד עתיקות. האם האתר עובר פגיעה מכוונת כרגע? לא, כי כרגע רשות העתיקות מקיימת בו איזושהי נוכחות, והיא מונעת, פגיעה מדויקת באתר, כמו במקומות אחרים שאנחנו מכירים בשומרון, שניסו לפגוע בשרידים בצורה מכוונת. אני מקווה שעניתי על השאלה. תודה רבה, ושמחתי לסגור את השבוע ההרצאות האלה. אני כאן לעוד איזה 3 דקות. מוזמנים לשאול שאלות. טוב, תודה רבה לכולכם, אני רואה שאין שאלות, אופה, שאין שאלות, אוקיי, בעבר הלכנו לאורך ואדי קלט ויצאנו באזור הארמונות, מה קורה היום? אז אני כן יכול להגיד לך שאנחנו כן עושים את הטיול הזה, עוד פעם, לא תמיד בגלל התאום הביטחוני הקשה, אבל בחג אנחנו נעשה טיול שמתחיל ממנזר סנט ג'ורג', הולכים לאורך ואדי, יוצאים בארמונות, בנוסף אנחנו נעשה עוד סיור שמשלב את מבצר הדוק, החשמונאי, יחד עם האתר הזה. ואנחנו נעשה את זה בצורה הזו, וככה אנחנו נוכל לסגור את הפינה החשמונאית יחד עם הורדוס, יחד. אז האם הסיורים מתאימים לכל הגילאים? כן, יש סיורים שמתאימים למטיבי לכת, יש סיורים שמתאימים למטיבי קשב, יש סיורים שהולכים בהם, סיורים שלא הולכים בהם. קרב אקטיום היה במצרים ביוון? לא, הוא היה ביוון. קרב אקטיום היה ביוון, אחר כך אנטוניוס בורח למצרים, אוקיי? אקטיום זה איזשהו מצר בין אסיה הקטנה ליוון, אוקיי? בסדר? ושם בעצם אנטוניוס מפסיד ונוסג למצרים. במצרים הוא מתאבד כשהכוחות של אוגוסטוס מקיפים אותו. איפה תפרסמו את הפרטים? א',
אנחנו מפרסמים בפייסבוק של בית ספר שדה, וגם אני מפרסם בפייסבוק שלי את הסיורים שאני מעביר. בנוסף, אנחנו מפרסמים, אנחנו נפרסם גם קישור לקבוצת וואטסאפ שאנחנו מפרסמים בה, ויש לנו ניוזלייטר, תחפשו אותנו. אז אתם מוזמנים לחפש אותנו ולהצטרף אלינו שם לאתר. אוקיי, חברים, להתראות, היה לי לעונג, ניפגש בשבילים, כמו שאומרים בחברה להגנת הטבע. האם הורדוס זכה לראות את בית מקדש? אוקיי, זה כבר שאלה שיוצאת מהתחום שלי. אני לא אמרתי מקודם, אני מדריך טיולים. אני לא מומחה. אני לא מומחה להורדוס. לפי דעתי כן, הוא זכה לראות את בית המקדש. מהסיבה הפשוטה שהוא פיקח על שיפוצו. אוקיי, האם אתה שואל האם הוא זכה לראות את בית מקדש ברוב תפארתו בסוף שיפוצו? אני מעריך שכן, אבל עוד פעם, זה אני הקטן מתן. אוקיי? לא איזשהו מומחה גדול שיכול לענות לך על זה בצורה מאוד ברורה. אוקיי, אני רואה עוד שאלות שלא ראיתי להם. מה אתה חושב על סרט על הורדוס שמוקרנים בקיסריה? את האמת? לא ראיתי אותו. האם מרים הייתה אחותו של אריסטובולוס הכהן? כן, כן. טוב, אז להתראות חברים. עכשיו אני באמת הולך. כן, אני עוד אחרי יום ארוך, עוד קפצתי היום למצדה בבוקר. ואנחנו עוד ניפגש. להתראות.